אתם מרגישים שלא יכולים להתחבר? שייכנס ביניכם, כמו מים בין הערים. הייתה פעם יבשה. כן? פתאום ביבשה הזאת התחילו זעזועים. ונעשו ערים וגבעות ו... עכשיו, אנחנו כמו הערים האלה, כן? לא רוצים, לא יכולים להתחבר. מה אנחנו דורשים? אנחנו דורשים שהבורא ייכנס בינינו, כן? כמו שישו אוקיינוס או ים, שייכנס בין הערים וימלא את המקום בין הערים, ואז יהיו ערים מעל, מעל המים, כן? ומים ימלאו מקום, המעמקים האלו בין הערים. כך אנחנו מבקשים, שהוא ימלא, שהוא יעשה שלום עלינו, הוא יחבר, הוא יקיים את הקשר בינינו. דרכו אנחנו מתקשרים בין זה לזה. אף אחד לא יכול להתקשר זה עם זה, אף אחד. כי כל אחד הוא כל כך אישי שאף תכונה שבכל אחד לא מתאימה לתכונה של השני. אין בינינו, עמוד בינינו המקשר הזה, זה הבורא.